כתוב בפרשת השבוע, פרשת בשלח, ויקח משה את עצמות יוסף אמו, כי ישביע ישביע את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, ועליתם את עצמותיים מזה איתכם. הפסוק מספר שמשה רבנו הקפיד לקיים את השבועה שעם ישראל נשבע ליוסף הצדיק, שבשעה שיצאו ממצרים ועלו לארץ ישראל, שעם ישראל ייקח את יוסף, את עצמותיו של יוסף יחד איתו ויקבור אותו בארץ ישראל. רבי נתן כותב על זה חידוש נפלא מאוד. הוא אומר שהתורה כדרכה הקדושה מרמזת גם על דברים מאוד עמוקים. באותו זמן, כמובן, משה רבנו זה הצדיק של עם ישראל, צדיק הדור, צדיק האמת, שעוסק בתיקון נשמות ישראל, מוציא את עם ישראל ממצרים, עושה להם את כל הניסים, הביא אותם להר סיני, ובכוחו, בקדושתו, מזכה את עם ישראל לקבל את התורה. אומר רבי נתן, ומה שכתוב, ויקח משה את עצמות יוסף, יש בזה חידוש מאוד גדול. כאשר הצדיק נמצא בעולם הזה, גם הוא צריך את הצדיק שהיה בדורות הקודמים, ועכשיו נמצא בשמי מרומים. מכיוון שכתוב בזוהר הקדוש, שתמיד יש צדיק שנקרא צדיק עליון, צדיק דלעילה, וצדיק תחתון, צדיק דלתתא. כלומר, יש תמיד בעולם, אומר הזוהר הקדוש ורבנו אריה הקדוש כתובים, שתמיד יש צדיק בעולם הזה שהוא המנהיג של עם ישראל. וגם הוא צריך להתקשר עם הצדיק שכבר נפטר מן העולם. מכיוון שכאשר הצדיקים נפטרים מן העולם, רב כוחם וחילם יותר ממה שהיה בעולם הזה. כי הנשמה, ברגע שנפרדת מהגוף, היא יכולה לפעול בשביל התיקון, בשביל הגאולה, בשביל השכינה, בשביל עם ישראל, יותר מאשר בחייה. אומר הזוהר הקדוש שהנשמת הצדיק אחרי פטירתו מהירה בכל עולמות יותר מאשר בחייו. לכן גם הצדיק שהכי גדול בעולם, משה רבנו, שנתן לנו את התורה, גם הוא צריך את הסיוע של הצדיק אחרי פטירתו. וזה המשמעות, ויקח משה את עצמות יוסף אמו. כוונה, הוא התחבר והתקשר עם יוסף הצדיק. מכאן נלמד יסוד מאוד גדול. מהנקודה הזאת נלמד מזה יסוד מאוד גדול, גודל החשיבות והמעלה של ההתקשרות עם הצדיקים, הן בחייהם והן אחרי מותם. אם משה רבנו צריך את יוסף, שנשמת יוסף תסייע לו בכל הגאולה והפעולה והפעילות שהוא עשה בשביל עם ישראל, מה אנחנו נאמר כל שכן וכל שכן שאנחנו צריכים את הסיוע של הצדיק דלעילה. ולכן רבנו תיקן, הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו וכל הצדיקים האמיתיים קדושים, שוכני עפר קדושים אשר בארץ אמה. פירוש הדבר שכל יהודי, מהצדיק הגדול ביותר ועד האדם הקטן ביותר, כולנו צריכים את הסיוע של הצדיקים דלעילה שנפטרו מן העולם. איך אנחנו זוכים לזה? על ידי הרצון וההשתוקקות שלנו, ועל ידי שאנחנו אומרים הרי אני מקשר את עצמי, אנחנו פועלים פעולה שאור נשמת הצדיק מתחיל להאיר לנו ולסייע לנו בכל מה שאנחנו צריכים לעשות בעולם הזה. שבת שלום.